השבוע אנחנו מציינים 50 שנים לכיבוש, וזאת הזדמנות טובה לשאול איפה היינו אז, איפה אנחנו היום, האם באמת עובר משהו רע על החברה שלנו, או שסך הכל למדנו לחיות עם הכיבוש, החיים סבבה, ודי כבר עם הבכי והנאי, הוא צודק. מה יש לכם? אני רוצה לחזור 25 שנים אחורה, בדיוק לאמצע התקופה. השנה היא 1992, תקופת פיגועי הדקירה, האינטיפאדה הראשונה. עדנאן אלפנדי, מחבל פלסטיני בן 21 ממחנה הפליטים דהיישה, מגיע לירושלים לשוק מחנה יהודה, דוקר שני ילדים יהודים ובורח. תושבי המקום רודפים אחריו, יורים לעברו, הוא מנסה להימלט, ובדיוק אז עוברת במקום אישה חרדית, בלה פריינד. היא מבחינה שהמחבל נשכב על הרצפה, רואה את ההמון שמתקדם לעברו, ומחליטה להגן עליו. בהתחלה היא עומדת לצידו, וכשהיא רואה שאנשים ממשיכים להקות אותו, היא פשוט נשכבת עליו. מגנה עליו בגופה, ועכשיו אנשים מקללים אותם, מרביצים לה, מחבים עליה סיגריות, אבל בלה מבינה שהיא הדבר היחיד שמפריד בין המוות למחבל הזה. חצי שעה היא מגינה עליו ככה, על המחבל, עד שמגיעה המשטרה ולוקחת אותו למעצר. בריאיון למחרת היא אומרת, לא נתתי להמון להרוג את הערבי כדי שלא תהיה עוד אם שכולה. בעקבות המקרה הדג נחש שכותבים עליה את השיר בלה בליסימה, אבל זה לא גורם לאף אחד לזכור אותה, כי כמו שכתוב בשיר, ישראל עוד בשלה ולא בשלה לאמץ לחיקה גיבור שגבורתו לא מלחמתית, גיבור שגבורתו רק מוסרית. עכשיו בואו נחזור ל-2017. נוף עיקב עבד אל אפר עניפת, ילדה בת 16 מהכפר יבד, מגיעה לשער הכניסה להתנחלות מבודותן ודוקרת חייל. היא בורחת, החיילים רודפים אחריה, יורים בה, היא נופלת על הכביש מדממת, וזה מה שקורה. שתמות, שתזדיין. אל תיגע בה. תמותי, יא בת אלף, שתמות, שתזדיין. ואף אחד לא ניגש. אף אחד לא חושב להעניק לטיפול. אף אחד לא חושב למנוע את המוות המיותר הזה. יריעה בבטן ומאסר עולם בכלא הישראלי, זה לא עונש מספיק כנראה לדעת החיילים שעומדים סביבה. היא צריכה למות, אז הם לא יורים בה, נכון, כמו אלאור עזריה, חס וחלילה, פשוט לא עוזרים. שתמות לבד, זה מותר. וכמו שראיתם, זה לא חייל אחד או שניים. 10 חיילים של הצבא המוסרי בעולם לא חושבים להעניק עזרה לילדה בת 16 שמדממת למוות. תחשבו מה היו התגובות אצלנו אם היה מתפרסם סרטון בו רואים חייל צהל שוכב מדמם בכפר פלסטיני ומעליו פלסטינים מקללים אותו, מייחלים למותו שהיה מגיע תוך כמה שעות. מה היינו אומרים? מפלצות אדם, חסרי צלם אנוש, בני מוות, הוכחה לרוע שיש בכל ערבי. אפשר הרי לכתוב אוטומטית את הטוויטים של ביבי, בנט, ריקלין, סגל, על השמאל, שלא מבין מול איזה מפלצות אנחנו עומדים. אבל אנחנו יהודים, לנו יש חמלה. הפנים האמיתיות שלנו זה בלה פריינד. לפני 25 שנה אולי, וגם אז היא הייתה אחת מול ההמון. לפחות הייתה אחת כזאת. כי לפני 25 שנים עוד היו בודדים שראו את הצד השני כבני אדם. לחיי אדם, גם של האויב, עוד היה איזשהו משמעות, איזשהו ערך בעיני חלקים. אבל היום? היום הרי במסגרת יום קהילה משטרה ברמת השרון, מלמדים את ילדי כיתות ה' שאם מזהים מחבל, כך צריכים להתנהג שוטרים. הנה, הם באים, מזהים את המחבל מרחוק, מתחילים לראות תוך כדי תנועה, למרות שהמחבל כבר שוכב, כמו שאתם רואים, אולי מת, אולי נכנע, לא ממש קריטי, לא משנה, בואו נמשיך לראות, ונתקרב ונראה יותר מקרוב, ונמשיך לראות. מחיאות כפיים. שמתם לב לפאוזה בין סוף היריות למחיאות הכפיים? הקהל אשכרה מחכה לראות שאין איזה מתח חדרן, משהו כזה, אבל אז מבינים שזהו, כנראה נגמרו המחסניות, אז מוחאים כפיים. כי יש לנו גם את המשטרה הכי מוסרית בעולם, למקרה שפיקפקתם. אז מה עושות לנו 50 שנות כיבוש? כלום. ברור שכלום, מה יש לכם? מה חשבתם? שזה ישפיע עלינו? לא, הכל סבבה.
הכי מוסריים בעולם.